מה העניינים? אנחנו מפליקס בורחים! מה העניינים? שנייה, אני מפייקת. טוב, הבחור הזה נמצא פה כבר מאתמול. נכון, יש לו קופה. אני, אתה מכיר אותי, מה הגעתי בבוקר? היינו עוד חדשה? בוא תספר לנו קצת על התהליך, תפוז פליקס. כן. ואתם מה, בלייב, אתם עכשיו חיים, זה יגיע מחר או היום? זה יגיע עוד שעתיים. אני ביום שבת, אני בחופש, אני לא מדבר ביזנס, שתיתי קצת אלכוהול. מי, אנחנו מפליקס, אתר באינטרנט, תפוז? בטח, יש לי אצלכם סרטונים, אתם חייבים לקס. זה לא אני, אני סתם המנחה פה. לפליקס, תפוז, כן. אוקיי, אז... זה יותר טוב מכל המצלמה שתמצא, כבר עלינו שני כתבות. קודם כל, למה אתם פה? אנחנו פה בגלל חברים שלנו שהקימו את המחאה הזאת, ואני ממש לא בעד המחאה הזאת, אני חושבת שזה בכיינות, ואם אתם לא רוצים, אל תגורו במקום הכי מבוקש בארץ. איפה אתה? הכל התחיל ממצרים? ממה זה התחיל? מה גרם לכל הדבר הזה? לא יכול לשים את האצבע המדויק על ממה זה התחיל. זה התחיל איזה שאנשים סוף סוף פותחים את העיניים. נכון. את נראית לי וודסטוק אורגינל. אל תגידי עליי, לא כזאת זקנה. כן, אני באה איתי אחלה. בעצם חזרנו לוודסטוק. כאילו זה חוזר עכשיו. אפשר להגיד. לא יודעת, אני יכולה להגיד לך כאקטיביסטית בכמה שנים האחרונות, שבשנה, שנתיים האחרונות יש פה, יש התפתחות, יש קהילה שנוצרת. כאילו, באמת, יש פתאום כל מי שמתעסק בעשיות נורא שונות, פתאום מכירים אחד לשני, פתאום מתחברים, פתאום עובדים ביחד. זה דברים שהם, כאילו, לא יודעת, זה באמת מיוחד. 20 תנועות פוליטיות שונות. לגמרי. כל תנועה עם אג'נדה אחרת. בדיוק. אבל עובדים ביחד. רגע, אבל למה מצלמת אותי הולכת? מה אתה מנגן? תנגן ותשאיר איזה משהו. מה, יש מצלמות וזה? כן, למה לא? אוקיי, זה סיפור לא פשוט, תכלס אני... זה מאוד עצוב. לשמוע שאנשים צעירים... זה מאוד משמח שאנשים יוצאים מהבית. נכון, וזה מאוד עצוב שאנשים צעירים צריכים לגור ברחוב. זה עצוב. זה נכון. זה נכון. ואמרת דברים מאוד חשובים, אני חושבת ש... מאוד חשוב שאתה תדבר, שתגיד. אני, מי ששואל אני עונה. טוב, אנחנו נמשיך לשאול פה אנשים, ותביא לי... חמוד. אנחנו מפליקס, תפוז, אתר באינטרנט. טוב, תודה רבה. תודה לכם. שמחנו לשמוע את דעתכם החשובה כל כך. כמובן, מה זה?